שלום יקרים אהובים שלי, ושוב ברוכים הבאים לערוץ שלי על הערכת חפצים עתיקים ויצירות אומנות. אני יריב אגוזי, מומחה הבית שלכם לעתיקות, וכן אני עדיין נמצא ביום צילומים מפרך אבל מהנה מאוד אצל יוסי הררי, האיש והאגדה. בוקר טוב אהוב שלי. איזה כיף שאתה מארח אותנו פה בבוקר, אותי ואת הבנים שלי. קודם כל הבנים שלי נכנסו אליך, וכאילו אחד בן 10 ואחד בן 16, וזה כל כך מדהים לראות תגובות של ילדים ובני נוער שנכנסים למקום. לא הרבה בני 16 שאלו אותי אם זה וזה גלי. נכון, אבל זה הבן של יריב אגוזי, למרות שגם אתה הבנתי בגיל הזה, טוב, אתה הנכד של סבא שלך, ידעת לזהות גיל 0 הדברים האלה, אבל למה אני אומר את זה? כי אני כן חושב שאם יש לכם נכדים, לא תינוקות, אבל בני נוער, נכדים או ילדים, שאתם רוצים לחשוף אותם למקום שהוא מדהים מבחינה ויזואלית, כי ילדים חיים על צבע וטקסטורות, וזה מקום שהוא overwhelming לילדים. הם נכנסים לפה, זה כמו מערת עליבאבא, וגם ילדים מתנהלים אחרת במקום כזה. אם אומרים להם אתם לא נוגעים, אתם רק מסתכלים, ויוסי הוא איש הכי חם שאני מכיר, והקשר הלא אמצעי עם החפץ יוצר בין ילדים לדברים האלה חיבורים שבעיניי זה רגעים של קסם. זה קרה לנו הבוקר כשנכנסתי עם הבנים, אז קודם כל זה סתם הצעה עבורכם. כי אני רואה גם את התגובות, אם אפשר לבוא. אז קודם כל, בשביל לבוא לפה, רצו לתאם איתך טלפונית. בלבד. נכון? אין לך כרגע וואטסאפ, אנחנו עובדים על זה, אבל שיתקשרו. לא, תחשבו שוואטסאפ הוא לא דרך להתקשר לבן אדם. וואטסאפ זה אישי. נכון. קודם כל תתקשרו אליי במספר טלפון ישראלי. נכון. שזה הנייד שלי. שנמצא בערוץ. בדיוק. מהמספר הזה, אני מעביר אתכם לוואטסאפ. מעולה. כי וואטסאפ זה אישי. נכון, צודק, אבל מה שאני אומר זה שרצוי לתאם איתך פגישה. בדיוק. ולהגיע לכאן. לגמרי. ואתה גם, כשאתה קובע פגישה, אז לא באים 30 איש בבת אחת. אני מעדיף אחד על אחד, לתת את זה. שניתן את הזמן המתאים לכל בן אדם שיש לו את הרצון ואת הזמן לבוא אליי. את התשוקה. אתה איש של תשוקה, יוסי, התשוקה לעתיקות ולאומנות, והסיבה שנעמדנו כאן עכשיו בסרטון הזה, יוסי, זה כי אתה בנית בלי להתכוון אוסף, שאם אני הייתי היום איש מאוד עשיר, הייתי קונה אותו בשלמותו עם הוויטרינה, אני לא יודע אם הוויטרינה למחירה, כמו שהוא, ואני אסביר. מה שאתה הרכבת כאן זה בעצם אוסף מופלא של חפצי נוי דקורטיביים מזכוכית, רובם הגדול מצ'כיה, איטליה, מורנו, ונציה ומקומות אחרים. יש פה מנעד של סוגים ורמות של זכוכיות, אבל כולן, מה שמשותף להן יוסי, זה שהכל זה עבודת יד. לא רק עבודת יד, יש פה את השקיפות של הזכוכית שמורנו, ולסן למבר ועוד 2-3 מקומות ידעו לתת בשונה. ולסן למבר זה בבלגיה, מורנו איטליה, לא אתה מדבר, אבל חלק מהצופים שלי לא כמוך ידענים, אז אני רק ככה אסביר להם. אז זה מותגים, זה בעצם זה בתי יצירה שיהיו באיטליה וכן בבלגיה וצרפת וגרמניה וצ'כוסלובקיה, וזה היה המרכזים שהיו מייצרים את הפריטים הללו. לפי מה אתה בחרת דווקא את הפריטים הללו? אני הלכתי על, קודם כל, אני משוחד מילדות, כי השידה הזאת והדומה השנייה שלה היו מלאים ב-350 וזות גלה שסבא שלי עשה. אוסף של גלה, של מאות פריטים. של מאות גזות של גלה. שאני זכיתי עוד לראות את השאריות שלו. חלקם, בדיוק. ככה הכרנו, ככה אני ואתה הכרנו. נכון, 50 מהם נשברו מהפיצוצים של הטס ברמת השרון, כל פעם שהיה איזה בום, הם נפלו לנו כמה כאלה. זה לא לספר, אתה עושה עכשיו שברון לב לצופים שלי. אבל זה מה שקורה, זה 50 שנה של לחיות במדינה עם רעש. ופה אמרתי, אני לא הולך לעשות עוד פעם אוסף גלאים, אבל משהו שהוא יותר לכיס של כל בן אדם שאוהב ויכול להרשות לעצמו, וגם לא שלא יכול להרשות לעצמו, שיכול לקנות לעצמו משהו ב-200-300 שקל. איזה סוג אנשים, יוסי, אתה חושב שמתאים להם לאסוף זכוכיות? או איפה לשים את זה בבית? אני לא קורא לזה לאסוף זכוכיות. אני מתייחס לכל פריט, אם זה ברונזה, אם זה זכוכית, או אם זה פורצלן, או אם זה עץ, או אם זה שלהב, או אם זה כל חומר גלם אפשרי, בתור משהו שהוא אסתטי, משהו שהוא גם פונקציונלי, אם זה לא בשימוש, אבל לעיניים, כי העיניים שלנו צריכים פונקציות של דברים שעושה לנו שמח, עושה לנו טוב. כמו שאמרת, היית קונה את כל זה אם היה לך את האפשרות,
כי זה עושה לך לחייך. נכון. זה עלי, זה שמח, זה צבעוני, זה כמו קרקס. זה לא משהו מתוחכם מדי, זה לא משהו שדורש ממך יותר מדי להבין, זה רק שמחה לעיניים. אז ישנם דברים שעובדים על החושים האחרים גם, ויש גם כאלה שזה, הזכוכיות יש בהם שקיפות, אבל עם אמרה. ועוד דבר שאני רוצה להראות, מאחוריך יוסי יש ארון קטן שאנחנו נעבור עליו עכשיו ליד ובזהירות, שתסביר לנו מה הדבר המדהים הזה שאני רואה שם באמצע המדע. זה אחד האוספים שבאמת נהניתי לאסוף, זה הכל בקבוקי בושם עתיקים, בני 100 ו-150 שנה, כאשר הם מכל מיני מקומות בעולם, אבל המעניינים ביותר אנחנו נתמקד איתם. יוסי, איזה יפה הבקבוק הזה, מה זה? זה מהמם. תראה, עם הכחול. זה נינה ריצ'י. כן, נינה ריצ'י. יש פה גם שמות, נינה ריצ'י. כן, אבל רק רגע, יש רק נינה ריצ'י אחד שזה שם פה, וזה 3 בקבוקים, כי זה היה הבושם של סבתא שלי. וזה מה שהיא השתמשה, ולכן בשביל הריח והריח של סבתא, זה הנינה ריצ'י. אבל זה הכל בקבוקים לבוסים, יש לך פה... עכשיו, הנה מה שאנחנו מצלמים כרגע, בקומה הזאת, כאן, כל אלה, זה אי אפשר למצוא בארץ, מכיוון שהם עשויים בפרס. ואסור להביא אותם לישראל, כי אנחנו חברים מאוד טובים איתם. נכון. אבל יש מדינת קישור שזה טורקיה. נכון. ואפשר למצוא אותם בשווקים באיסטנבול. ואתה בעצם הבאת אותם לארץ ובנית את האוסף המדהים הזה? בדיוק. זה למעשה סבתא שלי קנתה אותם עוד בזמנה בטורקיה. ובוא אני רוצה רק להסביר לכם צופי הנאמנים את מה שיוסי עשה פה, שזה קסם אבל בקטן, ממש בזעיר אנפין, אפשר לשים או בחדרי שינה, זה לא תופס הרבה מקום, בנישה בשירותי אורחים. בחדר אמבטיה. בחדר אמבטיה, בוודאי. זה המושלם שם, ואפילו אני ראיתי בית בארצות הברית של קליינטית שלי, שמה שאני מתעסק שזה התכשיטים, היא עשתה 2 ויטרינות ארוכות, רק של הבקבוקים האלה, בכניסה לבודואר שלה. מדהים. הבודואר היה 100 מטר רבוע. בסדר. אבל מה שאתה מציע זה גם, זה חייב להיות במקום מאוד מואר, או להעיר אותו. להעיר. כדי לשטוף את זה. אני לקחתי ויטרינה עתיקה, שזו הייתה ויטרינה שסבא קנה לי. שזה עץ משובץ עם פרקט רי, אני רק מסביר, סליחה שאני קוטע אותך יוסי, השיבוץ הזה זה הכל עבודת יד מסוגים אחרים. מרקיטורי, זה מרקיטורי. אבל זה פרקטרי, כי זה כמו פרקט. זה כמו פרקט, ויש מרקטרי ברהיטים מאחורינו שתכף נראה. ובעצם לקחת רהיט פרקטרי מקורי עתיק, והוספת לו בפנים הלוגן רגיל. שטפת את זה באור. הכי חשוב שהמדפים יהיו גם זכוכית כדי שהאור ירד עד למטה. לא ספרייה עם מדפי עץ, אלא משהו שיותר מחמיא לפריטים. אם אתה עושה תאורה בתוך מדפי עץ, אני ממליץ להשתמש בלדים שהיום קונים, שזה משהו שלפני שנים היינו חולמים עליות. ודבר אחרון לקראת סיום יוסי, מעבר לשעון צפחה הצרפתי הזה מתקופת נפוליאון השלישי, שעון קמין מאוד מאוד גדול. מה שאני רוצה להראות לכם ממש בדקה האחרונה, זה את החיבורים המופלאים שאני כל כך אוהב שאתה עושה, בין דברים שכאילו אין ביניהם בכלל קשר, אבל הם יוצרים מין הרמוניה משגעת עם הצבעוניות הנפלאה והמשמחת והעליזה הזאת, וגם את הפינה הנהדרת הזאת שמוכיחה את מה שעושה אותו עושה הכי טוב במקום החדש שפתחת, זה דברים מתקופות שונות, סגנונות שונים, טכניקות שונות, רמות שונות, גם את החרמות שונות, וזה צבעוני, וזה שמח, וזה לא חייב להיות סטים, וזה, אם אתם מחברים נכון, וכמו שאמרת, יוצרים הרמוניה לעין, זה הדבר. אז חבר'ה, המון תודה שאתם צופים בסרטונים שלי. תודה שוב לך יוסי, שפתחת לנו את המקום החדש שלך. אני ממליץ לכם מאוד, אני אשאיר לכם בביו את הפרטים של יוסי, את הטלפון הנייד שלו, תיצרו איתו קשר בשעות סבירות כמובן, לא באמצע הלילה, תקבעו פגישה, תבואו, זה נמצא ברמת השרון, אני יודע, זה נראה כמו ארמון ורסאי, זה נראה כאילו אני מצלם את זה בטופקאפי, אבל זה כאן במרכז ישראל, ברמת השרון, גם יוסי וגם 2,000 הפריטים שהוא אסף במשך הרבה מאוד שנים, עם הרבה מאוד טעם אישי משובח, מחכים לכם כאן לביקור, ואנחנו, אני ויוסי, נתראה בסרטון הבא.